היום ליושב ראש האופוזיציה ביציאה מהספר. אנשים קראו בקול ובכו, זעקו, התחננו שיחזור לשלטון. כך לפחות סיפר בנימין נתניהו בישיבת סיעת הליכוד. הלכתי לספר שלי בתלפיות. יצאתי מהמספרה. אי אפשר היה לזוז. עמדו שם אנשים בחוץ, כל השכונה התרכזה, ואנשים קוראים בקול, אנשים בוכים, אנשים זועקים, ואני לא זוכר דבר כזה. אני לא זוכר דבר כזה. וברוך השם, אני פה הרבה מאוד שנים. האמת, נשמעת סיטואציה באמת נוגעת ללב. יושב ראש האופוזיציה יוצא, עוברים ושבים מברכים אותנו, אלא שאחרי הצהריים הגיע אלינו תיעוד של אותה יציאה מאותו ספר היום בשעת צהריים, והנה ככה זה נראה. ראש הממשלה יוצא, וממתינים שם שני אנשים, מלבד המאבטחים שלהם באמת ניגשים, הנה מצטרף אדם שלישי, לפחות מהזווית שתיעדו מי ששלחו לנו, כך זה נראה, הנחנו את דבריו של נתניהו על התיעוד הזה שאנחנו קיבלנו. הלכתי לספר שלי בתלפיות. יצאתי מהמספרה. אי אפשר היה לזוז. עמדו שם אנשים בחוץ, כל השכונה התרכזה, ואנשים קוראים בקול, אנשים בוכים, אנשים זועקים. ואני לא זוכר דבר כזה. אני לא זוכר דבר כזה. וברוך השם, אני פה הרבה מאוד.